איזה נקודה בבוטח בהשם גורמת לחוסר בשנאת חינם? אז אני אסביר את זה בעזרת השם בתשעה באב, אני אדבר על זה, ששנאת חינם זה כפירה תמידית. למה כפירה תמידית? שנאת חינם זה לא גילוי עריות, עבודה זרה ושפיכות דמים. גילוי עריות זה נפילה אחת. הוא ראה אישה יפה ונפל בה, נפל איתה. ראה עבודה זרה ונפל איתה. רצה לרצוח מישהו ורצח אותו. זה נפילה מעידה של חצי שעה ביום. אבל שנאת חינם זה משהו תמידי. שנאת חינם זה דבר שקורה באופן בוקר, צהריים וערב. בן אדם שונא ושונא ושונא, והשנאה שלו מתלקחת ומתפתחת. הוא חולם עליו בלילה איך שהוא שונא אותו. הוא מדבר עליו בבוקר, בצהריים ובערב. ממש הוא חי את השנאה. וכשאדם חי את השנאה בסופו של דבר, זה שנאה, זה כפירה תמידית בבורא עולם. כי הוא שוכח את בורא עולם באופן קבוע. רבותיי היקרים, יש נקודה אחת שיש בבוטח בהשם. איך אתם מבינים את המילה בוטח בהשם חסד יסובבנו? בואו נגיד לכם את האפשרויות, תגידו לי אתם מה אתם בוחרים. מבחן אמריקאי, בסדר? כי לא נראה לי שאתם רוצים לענות במבחן רגיל. אתם יודעים להסביר לי מה זה בוטח בהשם חסד יסובבנו? יש מישהו שיודע להסביר לי? אני אסביר לכם את השאלה. השאלה היא כזאת. יש שתי אפשרויות להסביר הבוטח בהשם חסד יסובבנו. אפשרות ראשונה, מי שבוטח בהשם הוא מושך עליו חסדים. מושך עליו חסדים. כלומר, אני בוטח בהשם שייתן לי $1,000,000 והוא נותן לי $1,000,000. אני בוטח בהשם שברק יתחתן בעזרת השם במהרה עם אישה טובה, והנה ברק פתאום הוא מצא איזה מסדרת בלונים שתרצה אותו גם כן, ויסדרו ביחד, יסדרו בלונים ביחד. אוקיי? אני בוטח בהשם שבעזרת השם כל אברכי יביע עומר יהיו עשירים גדולים. אמן. ובעזרת השם יהיו עשירים גדולים. אמן. הבוטח בהשם מושך לעצמו חסד מן השמיים. זה בוטח בהשם. זה אפשרות אחת. בוטח באדוני חסד יסובבנו. אוקיי? אני מושך על ידי הביטחון שלי חסד מבורא עולם. אז זה אמר דוד המלך, רבים מחובים לרשע. הרשע שלא בוטח בהשם מלא מלא במחובים, כי אין לו את הצינור השפע האלוקי שיורד לו מן השמיים בעזרת הביטחון. ואילו הבוטח באדוני יש לו צינור מהשמיים שמוריד לו שפע, וזה חסד יסובבנו. זה אפשרות אחת. אתה בוטח, מקבל, בוטח, מקבל, בוטח, מקבל. אפשרות אחת. אפשרות שנייה, לא בוטח, מקבל, אלא בוטח, וממילא חסד יסובבנו. אתה רואה כל הזמן רק את החסד שסובב אותך. אתה בוטח באדוני, חסד יסובבנו. כלומר, הוא בוטח בהשם, למשל, אני סומך עליך ב100%, שלחת לי חבילה. שלחת לי חבילה סגורה. אני כבר מודיע לאשתי שקיבלנו מתנה מהדוד מאמריקה. למה? אני אוהב אותך, אני סומך עליך, בטוח לי שהחבילה שלך היא חבילה טובה. הבוטח בהשם, בגלל שאני בטוח בהשם, ממילא אני יודע שכל מה שהוא נותן לי זה חסד ורחמים, ממילא חסד יסובבנו. מה הפשט? הראשון או השני? התשובה היא שניהם נכונים, יפה מאוד, כל הכבוד. שניהם נכונים. מה הכוונה שניהם נכונים? זאת אומרת, ככה אני מסביר גם את הגמרא ביומא וגם את הגאון מווילנה. הבוטח בהשם מבין שזה שדיבר עליך לשון הרע, חסד יסובב אותך. מה אתה עושה עם זה? שולח לו מתנה, שולח לו דורון, שולח לו השתבח שמולד. מי שביטל לך את הטיול לחוץ לארץ, במקום לכעוס עליו, אתה שולח לו בונבונירה לכבוד תשעה באב. אתם יודעים שתשעה באב, רבותיי היקרים, זה לא לשבת ולבכות. אני כל כך נמאס לי לראות אנשים בוכים בתשעה באב. אומר לך את האמת. חרטטנים, כמה חרטטנים יש? חרבה ירושלים, חרבה ירושלים, חרבה ירושלים. אני אומר לך, תשתוק, תתבייש.
אתה החרבת את ירושלים. על מה אתה בוכה? יש לך זכות להוריד דמעה על ירושלים בכלל? אני מתבייש, אני אומר לך את האמת. מתבייש לאנשים שבוכים. יש אנשים שמחריבים את ירושלים השכם והערב, בשנאת חינם, בעליונות שמרגישים על אחרים, בזלזול באחרים, זלזול באחרים, חושבים שרק הם המציאו את התורה, רק הם קיבלו את התורה, מזלזלים ברבנים אחרים, מזלזלים בתורה של מישהו אחר, מזלזלים בהנהגה של מישהו אחר, בהשקפה של מישהו אחר, והוא בוכה בתשעה באב. אתה מחריב את הבית, בגללך חרבה ירושלים. כל דור שלא נבנה בית המקדש בימיו כאילו נחרב בימיו. אל תתפתו, אל תלכו פתי אחר אלו שבוכים. יש אנשים שאוהבים לבכות, ואתה יודע, זה מצטלם טוב גם, לעשות מזה סרטון, זה בכלל, זה נהיה משהו ויראלי. לא, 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 לא דמעות ולא כלום. עבודה פנימית, זה בניין ירושלים. עבודה פנימית, מה זה עבודה פנימית? עבודה פנימית זה לראות מעלת חברינו ולא חסרונותם. מה זה הבוטח בה השם, חסד יסובבנו? אני רוצה להתמקד בהסבר השני. הבוטח בה השם חסד יסובבנו, הכוונה היא רבים החובים לרשע. זה תחילת הפסוק. על אותו רשע נאמר, הבוטח בה אדוני חסד יסובבנו. על אותם רבים החובים לרשע, והבוטח בה השם, שקיבל את אותם מקרים של הרשע, חסד יסובב אותו. דיברו עליו לשון הרע, עקצו אותו. יש מישהו שלקח ממני 600,000 שקל, ועוד לא החזיר. 600,000 שקל, הוא משחק איתי משחקים, השכם והערב, השכם והערב, השכם והערב. אני לא מתלונן ולא כלום, אבל אני אומר לכם שזה קורה לי ביום יום. אני יכול לכעוס עליו, אני יכול לשלוח לו מכתבי אהבה, מכתבי זה, מכתבי שנאה, מכתבי פצצות, אני יכול לשלוח לו הכל. לא עושה כלום, אני שמח, אני מודה לבורא העולם על זה. הרבים החובים לרשע, כשזה מגיע לבוטח בה השם, הבוטח בה השם מקבל את הכאב שלו, את האיסורים שלו, את הבלבלות שלו, את השנאה, את הכאב שאחרים עשו לו, חסד יסובבנו. הבוטח בה השם לא צריך לחיות בעולם אחר מהרבים החובים לרשע, הוא חי באותו עולם, באותו עולם. ואתה רואה את זה, גם צדיקים מדברים עליהם, פוגעים בהם, מלכלכים עליהם, לוקחים להם, אתה יודע, מפסידים אותם בהרבה דברים, והוא מחייך כל הזמן, והוא מבסוט והוא שמח, והוא לא שונא שנאת חינם. למה? למה, אחים יקרים שלי? למה זה קורה? מה הסוד של הבוטח בה השם? נקודת המוצא מתחילה באדם שבוטח בה השם, שהוא יודע שאין רע יוצא מן השמיים. תראו, אחים יקרים שלי, יש שני סוגי בני אדם. יש בן אדם, מה תביא לו הכל טוב. תן לו מים, הוא יגיד לך תודה רבה. תן לו 100 שקל, הוא יגיד לך תודה רבה. אל תיתן לו כלום, הוא יגיד לך תודה רבה. מה שלא תעשה איתו, הוא יגיד לך תודה רבה. אשתו תצעק עליו, הוא יגיד לה תודה רבה. הילדים יעשו לו בלגן, הוא יגיד להם תודה רבה. זה אך טוב וחסד ירדפוני כל ימי חיי. אך טוב וחסד ירדפוני כל ימי חיי, זה לא טוב שאני רואה, זה טוב שאתה רואה. אך טוב וחסד ירדפוני כל ימי חיי, מה שירדוף אותי כל החיים זה טוב, כי מה שאתה עושה זה טוב. תראו רבותיי יקרים, יש לנו היום בחיים שני אפשרויות לראות את מה שיש לנו בחיים. שתי אפשרויות. אפשרות אחת לראות הכל בטוב, הכל בטוב. אני בא לבית הכנסת היום, רואה אנשים שמדברים בבית הכנסת. אני לא רואה, זה לא מציאות, אני רק נותן דוגמה, משל. נכנס לבית הכנסת, רואה אנשים מדברים. פעם הייתי כועס עליהם. כועס עליהם. למה אתם מדברים באמצע התפילה? בשביל זה אתם באים לבית הכנסת, תתביישו לכם. היום אני לא כועס עליהם. אני אומר, לפחות הם באו לתפילה. לפחות הם באו להתפלל. אתה יודע, הם יכלו לא ללכת לתפילה, לא להתפלל, לא כלום. הם באים לתפילה, עונים, ברכו ברוך שמו, יש מרבה, ברכו את השם המבורך. לפחות את זה הם עושים. אתה אומר, עדיף שהם לא יבואו, אני עדיף שהם יבואו, כי יום אחד הם יחזרו בתשובה. זה שתי הסתכלויות על החיים. שתי הסתכלויות על החיים. אתה רואה בן אדם עכשיו, הייתה פה עכשיו אישה חיילת, שהמפקדת של, היא הרס"רית של הבקו"ם. כל החרדים עוברים אצלה שם, כל החרדים עוברים אצלה, כל הכלא, כל הזה עוברים אצלה. עכשיו אני הבנתי שיש לה יכולת השפעה גדולה מאוד על
על החיילים שלנו, על הבחורי ישיבות שמגיעים לבקו"ם, היא הרס"רית של כל הבקו"ם. זאת אומרת, היא יכולה להחליט לרחם עליו, לא לרחם עליו, הרבה דברים בידיים שלה. ורציתי לעשות לה סיבוב, זה לא כל כך יפה עם שתי חיילות, אבל זה לעשות לה סיבוב כדי להראות לה את עולם התורה, שכמה אנחנו אוהבים, כמה אנחנו טובים. עכשיו, הסתכלתי, אם מישהו היה רואה אותי עכשיו מבחוץ הולך עם שתי חיילות בבית המדרש, מה היה אומר? מה הוא מנסה? מה אתה מנסה לעשות? מה אתה... זה הסתכלות של אדם רע, אדם רע, רואה את הדבר רע, אדם טוב, ותאמינו לי, לא עשיתי את זה בשביל ביתי, אני כבר לא צריך להתגייס לצה"ל. אני לא אמור לעבור בבקו"ם עוד פעם. אני לא אהיה את פקוד שלה ולא שום דבר. עשיתי את זה מסיבה פשוטה. למען החיילים שנמצאים עכשיו בבקו"ם, בחורי הישיבות, שאולי, בעזרת השם, היא תוכל... אז מי שהיה רואה אותי, יש שני סוגי בני אדם. יש שני סוגי בני אדם. היה אומר, מה הרב מנסה לעשות רושם על חיילות, חס ושלום, לא יודע מה היה עובר לו בראש. ומצד שני, תן לי טיפה כף זכות, שאני עושה את זה למען עם ישראל. זאת אומרת, יש בן אדם שהוא נכלל בקטגוריה שרבים החובים לרשע, ויש אדם שנכלל בקטגוריה של הבוטח באדוני חסד יסובבנו. זאת אומרת, ישנה אפשרות, רבותיי יקרים, שאתה רואה בחיים שלך רק טוב. רק טוב. טוב שבך. וזה הסוד של הבוטח בהשם חסד יסובבנו. אתה יודע מתי תדע אם אתה בוטח בהשם? כשתשאל את עצמך אם חסד מסובב אותך? מה זה חסד יסובבנו? מה זה חסד יסובבנו? יסובבנו. אתה רואה באנשים שלך חסד? אתה רואה בקרובים שלך חסד? מה אתה רואה באברכי הכולל? חסד? בעתוקים האלה שיושבים לידך, בבחורי ישיבה. אני רוצה לבקש מאברכי הכולל. אני אתמול נתתי שיעור בישיבה. כל מי שיש לו טיפת רחמים בלב, צריך להתמלות ברחמים על הבחורי ישיבה שלנו. בחורי ישיבה האלה נוסעים עכשיו לבין הזמנים אל הלא נודע. אל הלא נודע. אתם תהיו במשפחות שלכם, אתם תהיו בריכוזים החרדים שלכם, והבחורים שלנו של הישיבה יוצאים לתופת. הם נוסעים לערים חילוניות, להורים חילוניים, הם נוסעים למקומות שבהם הניסיונות שספק אם יחזרו לישיבה, הלוואי שיחזרו, אבל יש ספק אם יחזרו לישיבה. מה הפתרון? הפתרון הוא מאוד פשוט. ואני חושב שבזה אתם מראים לקדוש ברוך הוא שאתם אוהבים אותו. כל אברך צריך לקחת חונך. כל אברך צריך לקחת חונך. ואני מבקש מכל האברכים שלו יביע עומר. בבקשה מכם, אני מוכן לעשות בשבילכם הכל, בתנאי שאתם תעשו בשביל בורא עולם. שעכשיו אחרי השיעור הזה יש פה תערובת של אברכים ובחורים, כל אחד מהאברכים העיקרים שנמצאים פה, לוקח ממנו את הטלפון, אומר לו אני החונך שלך. יהיה לו בעיה בתקלה, תרים לי טלפון בין הזמנים. יהיה לו רגע שבחורה תבוא אליו, לבחור הזה. תגיד לו מה העניינים, קוקי, ממי, הוא יהיה לו ניסיון. תרים לי טלפון. תרים לי טלפון מיד, שהבחורה פה, אני אצעק עליה בטלפון. לכי משם, תתרחקי ממנו, אל תתקרבי אליו. אני אשמור עליך. השם ישמור עליך, אבל אני השליח שלו. כן, אתה הולך לטיול, ויש לך אפשרות לקחת את הילד הזה איתך, את הבחור הזה איתך, קח אותו איתך לטיול לצפון. אם יש לך אפשרות להוסיף אותו איתך לטיול, קח אותו איתך לטיול. כך יהיה בחור חונך מהישיבה ותדאג לו. בזה אתה מראה לקדוש ברוך הוא שאתה אוהב אותו. יש פה בחורים מקסימים שכל רצונם זה לשבת ולעמול בתורה הקדושה ולהיות גדולים בתורה. ואתה יכול לקחת חלק מזה לבנות בן תורה אמיתי. לדורי דורות, הילדים שלו והנכדים שלו לצאצאיו אחריו לדורי דורות יהיו בני תורה בזכותך. אני מבקש מכם, אברכים יקרים, חונך, סך הכל זה מספר טלפון ולארח אותו בשבתות אם אתה יכול. בוא אליי לשבת, אם אין לך איפה לעשות שבת. בוא אליי פה, בוא אליי שם, בוא נלמד חברות חצי שעה בטלפון. תהיה החונך שלו, תהיה העוזר שלו, תהיה התומך שלו, כדי להשאיר אותו בן תורה בעזרת השם. רבותיי יקרים, שנאת חינם מתחילה ונגמרת בחסד יסובב אותו, בעין טובה. בעין טובה. אני יכול לראות אותך עושה, למשל אני אתן לך דוגמה, הבחורות שבאות לשיעור שלי, בשיעור ביום שלישי. אני לא מסתכל עליהם, אבל אמרו לי שחלק צנועות, חלק לא צנועות, אוקיי? אני מוכן להישבע בשבועה חמורה שהן כן צנועות. איך יכול להיות? מה זה צנועות? הילדה הזאת, תשתבין, באה לשיעור של הרב יגאל היום, היא פותחת את הארון שלה,
איזה בגד היא מחפשת? הצנוע או לא צנוע? הצנוע, נכון? היא באה לשיעור תורה, היא לא באה עכשיו לעשות שטויות. היא מחפשת את הבגד הכי צנוע שלה בארון. זאת אומרת, אם בורא עולם שופט אותה עכשיו, זה לפי היכולות שלה. לפי היכולת שלה, הבגד הכי צנוע שלה זה הבגד שהיא לובשת. היא לובשת כרגע את הבגד הכי צנוע שלה. נכון שבשבילנו זה לא צנוע, אבל אם מבחינתה עשתה מאמץ, ואם תשאל אותה, תגיד לי, התאמצת להתלבש בצניעות? אומרת, בטח, לבשתי את הבגד הכי צנוע שלי בארון. אתה יכול להסתכל על בחורה שמתלבשת בבגדים, בתור יהודי, שבבגדים לא צנועים כל כך, אבל מצד שני להגיד, שמע, הגברת הזאת, איפה שהיא נמצאת, תבינו, אתם גדלתם, רובכם בעולם חרדי. אני בחיים שלא ראיתי את אמא שלי חשופת בגדים. בחיים שלי, אמא שלי לא הייתה לא צנועה בפניי. בחיים שלי. כיסוי ראש ובגדים צנועים. כל חיי ראיתי את אמא שלי בכיסוי ראש ובגדים צנועים. הילדה הזאת ראתה את אמא שלה, חס ושלום, במקומות ממש ממש לא צנועים. אז היא עובדת על עצמה ולבשה איזה בגדים שבשבילה זה הבגדים הכי צנועים שיש בעולם, כדי, אתה יודע, לנסות להיות טובה יותר. איך אתה מסתכל על הילדה הזאת? חסד או רבים החובים? איך אתה מסתכל על אברך שהולך לעשן סיגריה בחוץ? אני פעם הפריע לי שאברך מעשן סיגריה בחוץ, כי אני בתור אברך לא הייתי מעשן סיגריות בכיסא רחמים. לא הייתי יוצא החוצה לעשן. אבל היום אני מבין, האברך למד 3 שעות, רוצה רבע שעה, 5 דקות לנוח, רוצה לעשן סיגריה, יוצא לעשן סיגריה, מנח 5 דקות, כדי ללמוד עוד שעה תורה בנחת ושלווה. זאת אומרת, אני מסתכל על הסיגריה, איך אמר לי כמה פעמים הרב כדורי היה מעשן, והיה במלאכים, עם העשן, אז אני גם כמו הרב כדורי, רק אני לא מוצא את המלאכים עדיין, לא יודע איפה הם בדיוק. אבל ברעיון, הרבה אנשים רוצים להיות כמו הרב כדורי, מעשנים עם מלאכים. אז הוא יוצא לעשן עם המלאכים, לעלות דרך ניחוח את כל המלאכי השרת שהוא זיקה לעשות בלימוד התורה. הכל מתחיל ונגמר ברעיון, בעיקרון, הכל מתחיל ונגמר בסופו של דבר, בעולם שלנו, אם אתה רוצה להגיע לאהבת חינם, איך אתה מסתכל על בני אדם? אתה מסתכל על בן אדם בעין טובה, או חס ושלום בעין רעה. הבוטח בהשם, רבותיי היקרים, אם אתה יודע שהבן אדם שיושב מולך זה זרע קודש של השם יתברך, השם שם אותו מולך. השם שם אותו מולך. אני בוטח בהשם שהשם מוריד לי דברים טובים, וממילא אם הוא מוריד לי דברים טובים אני יודע שאתה טוב, אתה שלום וביתך שלום וכל אשר לך שלום. אם אני מבין, בואו נשאל אתכם שאלה מתקילה, רוב האנשים בעולם טובים או רעים? רוב האנשים בעולם צדיקים או רשעים? רוב העולם צדיקים או רשעים? טוב, שאלה יותר קשה. שאלה יותר קשה. ואוי ואבוי למי שיקשל בשאלה הזאת, שלא יגיד שהוא לומד ביביע עומר. יש כאלה שלא מרשה להם שיגידו שהם לומדים ביביע עומר. זה שאתה לומד פה, אל תספר את זה ברבים. אתה עושה לי בושות. שאלה יותר קשה עכשיו. רוב הפוליטיקאים טובים או מושחתים? חס ושלום. חס ושלום. זה שנאת חינם, על זה חרב הבית. על זה חרב הבית. אתה מכיר אותם? הם רובם ככולם מקסימים, טובים, מתוקים, אוהבים, תומכים. מי שאמר לך אחרת הוא נגוע בשנאת חינם, חותם לך, נגוע בשנאת חינם. אתה לא מכיר אותם, אין לך חלק איתם, אתה לא יודע מה הם עושים לך, אתה ישן בלילה והם עובדים לך מאחורי הקלעים, לא תמיד הם מצליחים, לא תמיד הם מושלמים, הם מנסים. מי שאומר אחרת הוא שונא את חברו שנאת חינם, חינם. ואל תבכה בתשעה באב, אל תבכה, כי יש לך כמה יהודים בעולם שאתה לא אוהב אותם. אתה לא אשם בזה, אחי. זה מה שאתה מקבל מהרעש והצלצולים כל הזמן. לכלוכים ולכלוכים ולכלוכים ולכלוכים. די ללשון הרע, די להוצאת שם רע, די כבר, די, מספיק. אתה יודע, אני מכיר פה אנשים לא יודעים, אתה יושב ביביע עומר,
מה אתה חושב, שיביע עומר בלי עזרה של סגן ראש העיר ואנשים מהעירייה היה קם וזה? אתה יודע כמה עזרו לנו פה בדברים האלה? התקציב שלכם, התקציב של יביע עומר מהמשרד הדתות, אנחנו היינו סניף של כיסא רחמים ולא הסתדר בבחירות, כל מיני בלגנים. מי הלך וסידר לנו את הזה שנהיה סניף לבד ונקבל אישור של משרד הדתות ונקבל את כל הדברים האלה? ברוך השם, היו אנשים טובים. אז נכון שגיוס לא הצליחו ודברים כאחרים לא הצליחו, אבל להגיד עליהם מושחתים, זה, אני לא יודע איך אפשר להוציא את זה מהפה. איך אתה מצליח להוציא את זה מהפה, נשמה? אתה לא מתבייש? יש שם אנשים בעלי משפחות, הורים למשפחות. איך אני יהודי אגיד על יהודי מושחת? ועוד הוא שומר תורה ומצוות, הוא מתפלל איתנו במניין. אתה לא חושב כמוהו, אתה לא מסכים איתו, אתה חושב שהוא עושה לביתו, זה הגוף הקשיא. איך הגעת לשם? אנחנו צריכים, רבותיי היקרים, כדי לא לדבר לשון הרע, אנחנו צריכים לא לראות רע. כשמישהו מדבר לשון הרע, הוא צריך קודם כל לראות רע. אני רואה בך רע, חס ושלום, אני חושב עליך רע, ואז במילא אני מדבר עליך רע. כדי להגיע למצב שלא אדבר עליך לשון הרע, אני צריך לא לראות בך רע, אחי. לא לראות בך רע, לא לחשוב עליך רע, ואז ממילא לא אדבר עליך רע. כשאני רואה בך רע, וזה מה שקורה, וזה מה שקורה, אנחנו נכנסים לאיזשהו מקום, אנחנו רואים מישהו שנראה לנו בעין לא בטוב, וממילא חושבים עליו דברים לא טובים, ואז מתפתחת שנאת חינם. מתפתחת שנאת חינם, אחי. על לא עוול בכפינו. אני יכול לחתום עם מישהו, לא לחתום, תסתכל איתו משהו על עסקה, בלי שיחתום לי? אוקיי, אז מה השאלה? אני אומר, כאילו אפשר לסמוך באמת על בן אדם, מה אומר כל העולם טוב? יכול לסמוך על בן אדם? כאילו אם אני באמת חושב ככה, יכול לסמוך על בן אדם, תכתום איתו עסקה, ויש עוד כמה עשרות אחרי שקלים, בלי שיחתום. קודם כל, עזוב אותי מעסקאות. ביקשתי לך לחתום לי ערבות? מה ביקשתי ממך? תאהב אותי. איך הגעת לעסקאות? שאלתי אותך שאלה. לא צריך משל. אתה לוקח את זה למקומות לא נכונים. כשתעשה עסקה, תבקש ערבים. כן. אבל כל אתה לא עושה עסקה, תאהב אותו. לא צריך להגיע לעסקאות כדי לאהוב. אל תחשוב על דבר רע על יהודי, בלי שהוא עשה לך, בלי שזה. עסקאות זה משהו אחר. בעסקאות צריך לבדוק. אבל לאהוב אותך? מה זה קשור לאהוב אותך? תאהב אותי. מה, ביקשתי ממך עכשיו הערבות על איזשהו בית? רבותיי יקרים והמתוקים, אני רוצה לסיים. לא, יהודים טובים, השתבח שמולד, יהודים טובים, אנשים טובים. טוב, רבותיי יקרים והמתוקים, מה הסיבה שאנחנו רואים רע? על המעשים שלהם לא. משנאיך השם אשנא. אמת. אני לא מדבר עליהם אבל. אתה יודע, יש הרבה בתפר. הרבה בתפר. הרס"רית היום שבאה לפה היום, של הבקו"ם. מרוקאית, שלנו, אתה מבין? היא לא דתייה. רק עכשיו התחילה להתחזק לשמוע שיעורים. אבל היא בלב שלה, אתה יודע, כל דבר שבקדושה, יש כל כך הרבה כאלה שבמעשים שלהם הם לא כל כך דתיים, אבל הם באמת תינוקות שנשבו. באמת תינוקות שנשבו. אתה מבין? באמת אנשים שבלב שלהם הם אוהבים את התורה הקדושה. להם אני מכוון. עזוב, לא צריך אפילו להגיע לשופטים. אנחנו יצאנו מבני ברק. בוא נאהב אותנו בתוך הכולל פה. בוא נאהב את הבחורי ישיבה שלנו. בוא נאהב איש את רעהו. אתה יודע, בבית הכנסת שאנחנו מתפללים נאהב איש את רעהו. שנאהב, באמת באמת נאהב אחד את השני. אני רוצה לתת לכם שאלה על שיעורי בית. תשנא את המעשים שלו ותאהב אותו. אם הוא יחזור בתשובה ויבקש סליחה, אז זהו, תתפלל על זה. זה מחלוקת בין רבי מאיר לברוריה. מי צדק בסוף? מי צדק? אנשים שוכחים את המסקנה של הגמרא. מחלוקת בין איתמו חטאים לאיתמו חוטאים. רבי מאיר אמר איתמו חוטאים, וברוריה טענה איתמו חטאים. מי צדק בסוף? ברוריה. אמרתי לכם פעם אחת, אני אסביר את זה עוד פעם כדי שתבינו את זה. כשאתה שונא יהודי, אתה שונא יהודי? לא, אני אומר, לא מדבר אליך. אני אומר, כשאתה שונא יהודי,
אתה שונא חלק אלוה ממעל. בתוכו יש חלק אלוה ממעל? כן או לא? יופי. הוא חי בכוחו של מי? הוא עושה את הרשעות שלו בכוחו של מי? אז איך אני יכול לשנוא את הקדוש ברוך הוא? אז איך אני סוקל אותו בבדים? אני סוקל את הגוף שלו, לא את הנשמה שלו. שאלת אותי למה סוקלים אותו. אמרתי לך, סוקלים את מי? את הגוף שלו. את הגוף שלו. הנשמה שלו עולה קדושה וטהורה למעלה לשמיים. איך אתה יכול לשנוא את הנשמה שלו? תשנא את הגוף שלו, אין בעיה. זה מה שאני אמרתי, תשנא את המעשים שלו, לא תשנא את הנשמה שלו. זה הכל. מה אמרתי? אתה מתווכח איתי על משהו שאמרתי מלכתחילה. אמרתי לא לשנוא את הנשמה שלו, את החלק אלוה ממה שלו, לשנוא את המעשים שלו. את המעשים שלו, על זה נאמר, משנאיך השם אשנא. לשנוא את השם, אבל עוד פעם, אני משתגע. אני כל שיעור מדבר על אהבת חינם, ואתם לוקחים אותי לבית משפט עליון. אני מדבר על בית משפט עליון, תגידו לי, אתם שוממים? מה אתה תשאל אותי עכשיו? שאלות, אל תפריע לי. אני דיברתי על בית משפט עליון, על רשעים? למה אתה לוקחים אותי לרשעים? מה, חסר פה צדיקים שאני צריך לאהוב אותם? אני אומר לך, חד הקנישתא. הארי הקדוש רצה להביא את המשיח בחד הקנישתא. אין לנו חד הקנישתא. אתם לא מבינים מה אני אומר לכם בכלל. אין לנו חד הקנישתא של 10 אנשים שאוהבים אחד את השני. הגזור הקדוש אומר, ורבנו הארי ניסה להביא את זה. ניסה להביא את הגאולה. הוא לקח מקום, בנה שם חדרים, עשה שם בית מדרש עם נשים וגברים, 10 גברים ביחד של איך הוא קרא לזה? חבורה קדושה, ורצה להביא את הגאולה. בסוף אשתו של אחד מהם רבה אחד עם השני, שכנעה את בעלה לריב עם החבר שלו, ורבנו הארי, רב חיים ויטל ראה אותו עצוב, שאל אותו רבי מה קרה? הוא אמר נגזרה גזרה בשמיים ורבם בראשם. ורבנו הארי נפטר כמה ימים לאחר מכן. הם לא הצליחו להחזיק 10 קדושים שיואהבו אחד את השני. זה מה שהביא את הגאולה. אין לנו 10 אנשים שמוכנים, אתה מבין, אנחנו הולכים לרשעים? כל פעם, כאן מתחיל לדבר על אהבת חינם, מה עם רשעים? מי מדבר עליהם בכלל? אני צריך לאהוב אותך, אני צריך לאהוב אותך, אני צריך לאהוב אתכם, אני צריך להסתכל עכשיו על רשעים? בוא נאהב אחד את השני, אחד הקנישתא. בוא נאהב את הצדיקים. בוא נאהב את האנשים ששומרי תורה מצוות עם כיפה שונה ממך, שאוכלים אוכל לא דומה לשלך, שיש להם רב שהוא רב שונה משלך. בוא נאהב את זה שמתיר מעלית שבת ולא ניצק לו שיקצה ופורץ גדר משכן ונחש, לפני שאנחנו מחפשים את בית משפט עליון. איך מגיעים לאהבה לאהוב יהודי ששונה ממך? איך אני מגיע לשם? אז זה נאמר רבותיך באדוני חסד יסובבנו. איך גדלת אחי? לצערנו הרב ששאלתי אתכם על פוליטיקאים, לא בגלל שאני חושד בכם שאתם שונאים אותם, אני חושד בכם שאתם גדלתם במקום שבו לצערי הרב שופכים את דמם. על מה ולמה? ואין לי קשר אליהם אחי, אני אפילו קיבלתי הבטחות אחי, אני אמור להיות מאוכזב יותר מכם. אם הייתם יודעים איזה הבטחות אני קיבלתי ומה קרה בסוף, השתבח שמו לעד. אני לא צריך אותם. מודה לבורא עולם על המקום שאני נמצא בו היום. מודה לבורא עולם על המקום שאני נמצא בו היום. אני לא מאשים אף אחד, לא כועס על אף אחד, והכל בסדר. הכל בסדר. אני רק אתן לכם שיעורי בית. למה ישנם אנשים שרואים מידת הדין, שופטים לכף חובה, ויש אנשים שופטים לכף זכות? למה? למה? למה הם מסתכלים אחרת? המצחיק הוא שאמרתי לכם את זה פעם, בואו נראה מי זוכר. אמונה קבועה. אתם יודעים מה זה אמונה קבועה? יש אדם שגדל בבית שאמא שלו אמרה לו, ילד, כולם מושחתים, כולם גנבים, ויש אחד שגדל בבית כמו הרב מויאל, עם הורים מתוקים. הרב מויאל תביא לו רשע מרושע, הוא קופץ עליו, מנשק אותו, מחבק אותו, מחזיר אותו בתשובה, כמו פופקורן. אתה מחבק אותו קצת, מחמם אותו קצת, הוא מתפוצץ, השתבח שמו לעד. הגדל בבית של אמא טובה, אבא טוב, כפרה עליך נשמה, זה צדיק, ההוא צדיק, זה צדיק, רבי מאיר בעל הנץ, רבי שמעון בר יוחאי, רבי זה, רבי ההוא ורבי הבבא סאלי וזה, רבי שמעון זה. גדלו בבית של צדיקים, אוהבים את כולם. יש כאלה גדלו בבית שכולם אמרו לו, כולם רשעים, תדע לך, הרב הזה ככה, והרב הזה פלוני ככה, וזה ככה, והוא ככה, ואלו ככה, ואלו ככה, ואלו ככה. התעצבה בליבו האמונה הקבועה שכולם לא טובים. בוא נצא מפה, היום, ערב 9 באב,
בוא נצא פה בהחלטה. די לדמעות, די כבר עם המשחקים האלה. חרבה ירושלים, חרבה ירושלים. כואב לך על שנאת חינם נשמה שלי? כואב לך מה משלי? בוא תשפר. בוא תתקן. בוא תנסה לחזק. בוא תראה במה אתה יכול לשפר. באהבת חינם. תתחיל עכשיו. בחור, לך לגש לבחור, תבקש ממנו הטלפון שלו. תעזור לו נשמה שלי. הבחורים צריכים אתכם. תרחמו עליהם. בבקשה מכם. בעזרת השם יתברך. אני מאחל לכם שיהיה לכם בין הזמנים תנוחו. אלול, בעזרת השם לחזור בכל הכוח. תנוחו בבין הזמנים. קחו את המשפחות שלכם, תהיו עם הילדים שלכם, תחזקו אותם. זה גם ואהבת לרעך כמוך, לעודד את המשפחה, לחזק את המשפחה, את האישה, את הילדים. וקובע אדוני יחליפו כוח. תחזרו בעזרת השם כעננים וטובים לעבודתו יתברך. אמן ואמן.